בואו ננסה, let's try. בסדר. רגע, איך את פה? אני לא דיבר, מי לא יודע שחזרתי. בואו נה, אני מת מחום, נורא חם פה. נכון, באמת חום. יש לו ריח של סרטן. ממש ריח של סרטן. אני בטוחה שצריך להיות עם מסכה. מה, לא? כן. לא, תני לי, תגנר את זה מאוד נכון. זה ריח של סרטן. ואם אין לך סקועה מסל ואצפרט, אז אנחנו נדע למה. לא, זה ב... Construction of a turtle. לא, לא זה reconstruction. נראה, תהי צריכה את זה. תקופות כחולות. זה על קירור? 16 חימום. בתכלס הייתי שם 5 ימים, אבל זה היו טיסות לילה, זה יום לפני ויום אחרי. רק צוללים? לא, יש שם, זה אי נורא קטן, זה 30 על 10 בערך. ואז יש עוד אי קטן יותר. היו שם נילי בעלה וזהו, לא נכנסו יותר אנשים. לא, יש שם 400 אלף איש, זה אחת אחרי מונאקו, אני חושבת, זה המדינה הכי צפופה באירופה. אז הטבע אין שם יותר מדי, חוץ מזה שהם צדות הרבה. כי הרסו. כן. אבל בנייה מאוד יפה, קצת גדולה כזאת. והם מצביעים לנו באירוויזיון, לפעמים. נכון. רגע, היום זה יהיה לה... כן. יחוס. על הטפיר של 10, אני חושבת. במקום, הוא לא מדבר, הוא רק עושה ככה. כן, נכון, צודק. יש להם קטע עוד מתאים. אוקיי, מה? אני יודעת כל מה, זה יורד משהו. לי? מה? תשים לו איזה משהו או לא. כן, באמת לזור אלה, תשימו לו עבודה, אני נכנסת. אין בעיה, מה אתה עושה? תכלס אפשר להשחיל גם ווייר ולעשות עוד סרקלאז' אבל נראה, אם זה ייפול, יכול להיות שזה יעוף אז אנחנו עושה את זה יותר טוב בפעם הבאה. רגע, אבל מה עם רגיל? אני לא רואה שום בעיה אליה למרות ש... נראה אם אולי אליה נראה לך טיפה יכול להיות גם מה אני מוכן? מליחים מליחים של נגיד לעשות כמו סלעים כזה של 0.9 בסדר, כן. בסדר, צריך להיות בסדר. נו, תתה, אתה יכול ללכת טיפה. הוא ידע לעשות רוורס יפה, ראית? רוורס עם סיבוב. טוב, רגע, מה עם הצו השני? והיה זה קיפוד עם הגן. לא זוכר. עינת כבר הלכה? כן. מה זה? בסדר. בסדר, עינת. בסדר. Yeah.